אנחנו צריכים לחפש את התירוץ למה לא לקיים את רצון השם, אלא למה כן. זו עבודה. רבותיי, תדעו לכם, זו עבודה. כי פה זה הרבה יותר קשה. נגיד לכם למה. תראו. אחד שהוא רשע, קל מאוד לחזור בתשובה. לרשע קל לחזור בתשובה. כי יש דברים מוגדרים. אתה יודע, זה אסור, זה אסור, זה אסור, זה אסור. בסדר? אז הוא יודע שאסור חלל שבת. אז הוא יודע שאסור להיות עם נידה. אז הוא יודע שאסור לחלל את המועדות. אז הוא יודע שאסור לא להניח תפילין יום אחד. אז הוא יודע. רבותיי, זה גיים איי. זה משחק. אתם יודעים, זה דרגה איי, דרגה פחותה. זה שאתה משחק במחשב, יש את הגיים הראשון, המשחק הפשוט. הולכים כבר לדרגה בי, הולכים לדרגה. כבר נהיה קשיים יותר גדולים. רבותיי, חזרה בתשובה של בן אדם מן השורה שהוא חילוני, שהוא חרדי שנפל. זו דרגה של חזרה בתשובה פשוטה. כי זה אתה מתעסק עם חמץ מול מצה. זה מאוד קל לזהות את החמץ. רבותיי, אצל הצדיקים, ההבחנות הן כבר בדיוקים של מחשבה. כל הצדיק, כל צדיק רוצה לעבוד את השם, אבל הוא צריך שמה להבחין איפה היצר הרע ואיפה היצר הטוב. שתם עבודת השם. אבל פה זה שיא הרוע עכשיו לגביך, ופה זה שיא המעלה. אם עשית דבר כזה, רבותיי, שם הסטיות, שזה כתוב, כל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו. היצר הרע שם הרבה יותר גדול. שם זה כבר, אתה בטוח שאתה עושה רצון השם, אתה עושה את שיא העבירה.